נשאר לנו רחל. עכשיו חצות 42 דקות, רשת ב' של כל ישראל, הקשר הישראלי. היינו בטורקיה, בניס בצרפת, עכשיו נהיה בארצות הברית, בדלס, טקסס. אני אומר אחר הצהריים טובים ליורם סולומון בטקסס. שלום יורם. שלום, אחר צהריים טובים, או לילה טוב אצלכם. לילה טוב אצלנו, נכון. ואתה נמצא בעיר הגדולה דלס בטקסס? אני נמצא בפליינו, שהיא... פליינו לדלס זה כמו הרצליה פיתוח לתל אביב. כן, אז מה שנקרא דלס ופרבריה. אנחנו רוצים לדבר איתך על ארצות הברית בהקשר של המתח הבין גזעי. גם היום בארצות הברית בלואיזיאנה, אדם שרצח 3 שוטרים ופצע 3 אחרים נורא ונהרג במקום, אין עוד חשודים. בעיר הזאת בלואיזיאנה נורא לפני שבוע גבר שחור בידי שוטרים לבנים, וזה גם הולך לבחירות. דונלד טראמפ תקף את אובמה וכתב עד כמה אנשי חוק ואזרחים צריכים למות בשל היעדר מנהיגות בארצנו. אנו דורשים חוק וסדר. ואני שואל אותך תושב של האזור הזה, איך הדברים נראים בעיניך? המתח הזה, הירי הזה, זה נראה כמו המערב הפרוע, חס וחלילה. זה לא בדיוק המערב הפרוע. יש כאן בהחלט מתח גזעי, יש כאן גם מתח מאוד חזק בין שמאל לימין, וזה מתח שדי מזכיר את מה שקורה בישראל עכשיו, או בכלל בכמה עשרות שנים האחרונות. הבעיה היא שהמתח הזה במקום שנתגבר עליו, במקום שנגשר, הוא רק מתרחב. ועל כל דבר שקורה מיד יש תגובת נגד, ועל כל תגובת נגד מיד יש תגובת נגד עוד יותר חריף. זה משהו שאולי לא ציינתי לך קודם. אני נבחרתי בבחירות כאן בפליינו, אני נמצא בתפקיד של נבחר ציבור, אז אני רואה את זה גם מבפנים, מתוך המערכת הפוליטית. מעניין. כשאתה רואה את הנהלת העיר, אני נמצא בראשות של מערכת החינוך בפליינו, שהיא אחת מהחזקות והטובות ביותר בארצות הברית, ואתה לא כל כך רואה את זה מבחוץ עד שאתה נמצא בפנים. בפנים אתה ממש רואה את הקיצוניות הזאת. אתה או שאתה כאן, או שאתה שם, או שאתה בשמאל, או שאתה בימין, או שאתה ליברלי, או שאתה קונסרבטיבי. כבר המושגים דמוקרטי ורפובליקני התחילו להתשתש. תגיד, במונחים ישראלים אתה חבר מועצת עיר או חבר פרלמנט מקומי? תקרא לזה, תיקח בחשבון כאילו שכל מערכת החינוך בישראל, במקום שהיא תהיה חלק מהממשלה, היא בעצם הייתה ממשלה בפני עצמה. מערכת חינוך של 55,000 סטודנטים, 7,000 עובדים, 72 בתי ספר, ותקציב של בערך 13 מיליארד דולר. זה ארגון שנמצא בעצם בכוחות עצמו, הוא לא כפוף למשרד החינוך כלל ארצות הברית, או אפילו כלל של טקסס, אלא הוא עומד בפני עצמו, כל עיר או מחוז בפני עצמו, וזאת המערכת שבה אני נמצא. עכשיו בוא נדבר אליך יום בכל מה שקשור למתח הזה. יש שיח שוטף בין לבנים ושחורים במקומות העבודה, במקומות המגורים, או שיש מתח? זה תלוי איפה, זה תלוי מי. אני חושב שאחד הדברים שאולי יראה את זה הכי טוב זה דווקא מה שקורה בקונגרס. הייתה איזו תמונה ששוקרה עכשיו לאחרונה לפני מספר ימים שהראתה את הפילוג שיש בקונגרס בוושינגטון די.סי. אתה ממש רואה שם איך רק מבחינת קשרים אישיים, שבשנות ה-60 הקשרים האישיים שהיו לנבחרים דמוקרטיים ונבחרים רפובליקנים, הם הלכו בשני הכיוונים. אנשים היו מאוד מאוד קשורים. וכמה שהזמן עבר, אתה רואה יותר את הפילוג. עכשיו, במקומות עבודה עצמם, אתה רואה את זה אולי פחות, כמו שאמרתי קודם, זה תלוי מי האנשים עצמם. יש אנשים הם יותר, אלה כמה שהם יותר פעילים פוליטית, אתה יותר תראה שהם או בשמאל או בימין, או ליברלים או קונסרבטיביים. אבל ביום יום אני פחות רואה את זה.
אני פחות רואה את זה ביום יום. זה שוב, זה תלוי איפה, תלוי מי אנשים. כן. המועמד להיות סגן נשיא מטעם רפובליקנים, שמו מייק פנס, מושל אינדיאנה, אמר, אני נוצרי, אני שמרני, ואני רפובליקני, ובסדר הזה. עד כמה העניין של הדת, של הנצרות, הוא במקרה הזה גם אוונגליסטי, זה מרכיב מרכזי בזהות של האנשים שם אצלכם באזור של דלס. זו נקודה מעניינת, היא נקודה מעניינת ואני קצת צוחק, כי כשאני נבחרתי, אתה יודע, כדי להיבחר לתפקיד זה לא מספיק שאנשים ילכו ויצביעו, אתה צריך הרבה גופים גדולים שיתמכו בך, ואחד, דווקא התומכים הגדולים ביותר שלי, אחת מהכנסיות, אתה יודע, יש משהו שנקרא כנסיות על, שהן כנסיות ענק, ואחת מהן תמכה בי. סך הכל, אם אתה כאן שומע הרבה את המושג Judeo-Christian, לא כל כך נוצרים כנוצרים לבד, אלא Judeo-Christian, והם מודעים לזה שהמקור שלהם הוא מגיע מהיהדות. אז אני הרבה פחות רואה, זה מצחיק, אבל אני הרבה יותר רואה יהודים שהם יותר בצד הליברלי מאשר בצד הקונסרבטיבי, למרות שיש פה איזושהי קבוצה בפייסבוק של Dallas Jewish Conservative. אבל אתה פחות רואה את זה, כצד מפלג. אבל רוב היהודים עדיין תומכים בבחירות שיהיו בנובמבר במועמדת של המפלגה הדמוקרטית? כפי הנראה, אני חושב שההבדל הגדול הוא באמת, א', יש את היותר קונסרבטיביים מול הפחות קונסרבטיביים, אלה שהם פחות קונסרבטיביים, הם יתמכו מן הסתם יותר במפלגה הדמוקרטית ובמועמדת שלהם. ישראלים מרגישים את התמיכה הרבה יותר חזקה, ואני בטוח שכשאתה נמצא שם בישראל ואתה מסתכל לכיוון ארצות הברית, אתה רואה תמיכה יותר חזקה מצד המועמדים הרפובליקנים. זה היה קרוז בזמנו שגם ביקר בישראל. טראמפ אני מניח שיבקר בישראל. אני חושב שהוא פחות מודע למה שנעשה בישראל. הוא יותר מה שנקרא איש שרוצה לשמור את ארצות הברית מחוץ לכל הבלגן שבעולם, אבל הוא מהר מאוד יבין שאי אפשר. זה הבלגן שבעולם, אם אתה תנסה להישאר מחוץ אליו, הוא יגיע אליך הביתה, ואנחנו רואים זה קרה כאן. עכשיו, זה שאתה שם לא שאלתי אותך, באופן טבעי אתה רפובליקני או שלא בהכרח? זהו, שזה קצת בעיה להגיד את זה. אני רפובליקני, אני חבר במפלגה הרפובליקנית באופן רשמי. הבעיה כאן יותר היא שיש כאן שני ממדים, יש את הלהיות דמוקרטי מול רפובליקני, כשבעצם אם תלך למקור של להיות רפובליקני, זה אומר שהמטרה שלך זה כמה שפחות תהיה, שכמה שפחות תהיה התערבות ממשלתית, כמה שיותר תן לשוק למצות את עצמו, כמה שפחות תיתן כסף לאנשים עבור זה שהם לא עובדים ויותר תעזור להם למצוא עבודה כדי שהם יחלקלו את עצמם בכבוד, בעוד שהדמוקרטים יש להם גישה הרבה יותר פטרנליסטית של אנחנו רוצים לעזור לאנשים. המימד השני כאן זה באמת יותר איפה אתה נמצא בצד היותר ליברלי או בצד היותר קונסרבטיבי, ודווקא כאן אני יותר בצד הליברלי. אני יותר מאמין לאנשים שיש להם את הזכויות. הבעיה היא שפה בארצות הברית איפשהו הפילוג נוצר בזה שאם אתה רפובליקני אתה קונסרבטיבי, אם אתה דמוקרטי אתה ליברלי, ואין הרבה אנשים שנמצאים במשבצת הזאת של אני רפובליקני אבל יותר ליברלי. כן. הייתה עצרת זיכרון לזכר 5 שוטרים שנורו. הנשיא הגיע, הנשיא לשעבר הגיע. עד כמה זה היה הנושא המרכזי אצלכם אז, לפני כמה ימים? הנושא המרכזי היה 5 שוטרים. רוב השיח היה 5 השוטרים והרבה פחות העובדה שהם באו לבקר. קודם כל בוש W הוא גר כאן, הוא גר בדלס. הוא לא היה צריך אפילו לטוס. בעוד שהנשיא שלנו היה צריך לטוס לכאן. אבל זה פחות קיבל את הכותרות כמו מה שבאמת קרה ואיך אנחנו מונעים מדבר כזה שיקרה שוב. כן. אם הזכרנו את ג'ורג' W. בוש, אמא שלו, ברברה בוש, התראיינה ב-CBS ואמרה, אני לא מבינה נשים שיצביעו עבור דונלד טראמפ. לא יודע איזה חשבונות יש להם, אבל אמרה את זה.
איך אתה רואה את האפשרות שדונלד טראמפ, שמחר בקליבלנד נפתחת הוועידה של הרפובליקנים, ואז הוא יוכרז כמועמד המפלגה לנשיאות ארצות הברית, האם הוא הצליח למצוא מסילות לליבן של נשים שאולי פגועות מדברים שהוא אמר? אני חושב שאם אתה תיקח את העם האמריקאי, אתה תמצא ש90% יצביעו, לא חשוב להם מה יהיה השם שם, מה שיהיה חשוב זה אם ליד השם תופיע אות D או R, דמוקרטי או רפובליקני, זה יהיה 90%. השאלה תהיה מה יקרה באוהיו, מה יקרה בפלורידה, מה יקרה בוויסקונסין, באיואה, ובעוד כמה מדינות שהן איפשהו החלוקה היא בערך חצי-חצי, וכמו שאתה יודע כאן, אם זכית במדינה, זכית בכל המנדטים של אותה מדינה, וזה מה שיגרום לך לזכות בבחירות. מבחינת דונלד טראמפ עצמו, אני חושב שההצלחה שלו, קודם כל, וזה ההרגשה האישית שלי, אני לא חושב שהוא חיכה להגיע לאן שהוא הגיע כרגע. אני חושב שהוא יותר רץ, וזה גם משהו שמישהי שעשה במטה הבחירות שלו כאשת יחסי ציבור, ופרשה משם תיארה שהוא בעצמו היה מופתע. אבל המועמדות שלו מלכתחילה הייתה יותר כהפגנה. זה היה יותר הפגנה כנגד העובדה שהשלטון פה לוקח איפשהו באיזושהי צורה את האזרחים כמובנים מאליו. אני דרך אגב עוד משהו שלא ציינתי, אני אחד מהמקימים של ארגון חדש פה בפליינו, שוב פליינו זאת עיר של מעל רבע מיליון, שזאת עיר יחסית לא כל כך קטנה, והקמנו ארגון שנקרא פליינו סיטיזנס קאנסל, שהמטרה שלו זה בעצם לעזור לאנשים, גם לקחת עמדות, אבל גם לעזור לאנשים להיבחר לתפקידי מפתח בעיר, במערכת החינוך, בדיסטריקט, במחוז, אנשים שהם יבטיחו שברגע שהם ייכנסו לשלטון, זה לא כל כך מעניין אותנו אם הם לשמאל או לימין, אם הם בעד נושא אחד או ההפך ממנו, כמו שזה בעד זה שהממשלה תייצג את האנשים. אני תמיד אומר לאנשים, הבורד שבו אני נמצא, זה מעין מועצת עיר, כמו שאמרת, רק שזה מועצת מערכת חינוך של 7 אנשים, ואני תמיד מזכיר לאנשים, אני לא נבחרתי על ידי 6 האחרים, אני נבחרתי על ידי כמה אלפים שבחרו אותי ושמו משם, ואיפשהו ההצלחה של דונלד טראמפ היא התרסה כנגד העובדה שמערכת השלטון, כולל במפלגה הרפובליקנית, לוקחת את האנשים כמובנים מאליו. טוב, לסיום יורם, תגיד עוד משהו על עצמך, כמה זמן באמריקה ומה בעצם הפרנסה העיקרית? אנחנו נמצאים בארצות הברית כבר 18 שנים, אשתי דרך אגב ענת נמצאת כרגע בישראל, אני מתאר לעצמי שיש שנה. דש חם. זה מאוחר. אבל דש לענת אשתי, והיא מהמקימות, זה משהו מעניין, היא מהמקימות של ה-Israel Dallas Center, שזה ארגון שהמטרה שלו לאחד את הקהילה הישראלית פה בדלס, באזור של דלס פורט וורת, ולקרב אותה לקהילה האמריקאית ולקהילה היהודית. אז יש הרבה שהיא יכולה, שהיא... טוב, אנחנו נדבר איתה בעתיד, שהיא תשוב, אבל אתה, כל הפעילות שעשית זו התנדבות, אני מבין שהפרנסה זה ממקום אחר. כן, הפרנסה היום היא, אני עובד כעצמאי, אני יועץ, אני public speaker, keynote speaker, אני עוזר חברות גדולות, חברות ענק, החברה האחרונה שעסקתי איתה היא חברה עם מחירות של כ$3 מיליארד בשנה, ואני עוזר להם להעלות את רמת היצירתיות של האנשים שלהם והיזמות של החברה עצמה. אני נכנס לתוך החברה, אני בדרך כלל עובד עם המנהלים הבכירים, כולל המנכ"ל של החברה, ועוזר להם להבין מה הדברים שהם עושים שהורסים את היצירתיות של האנשים, איך לפתור את זה ואיך לגרום לחברה להיות יותר יצירתית, כחברה יותר תחרותית. יפה. תודה על הדברים האלה, ואנחנו ודאי נדבר גם בעתיד איתך יורם סולומון בדלס טקסס וגם עם ענת שתשוב. כל טוב, להתראות. תודה רבה. תודה לי, גם לכם. לילה טוב.
נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך את הלילה והיום, אהבה, תקווה וחלום, קיץ, חורף, סתיו, אביב, נשמה טובה להביט סביב. נתן לך שדות ירוקים, פרחים ועצים מלבלבים, נהרות, נחלים וימים, שמיים, ירח, כוכבים. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. הדייר לא מעוניין לשלם ועד בית בבניין?